היי לכולם, אני ורד, כיף שאתם פה. היום נצייר ביחד השתקפות של ירח על מים, ואנחנו מציירים בצבעי אקריליק. הנה יש לכם פה את הצבעים. כל מה שאתם צריכים זה לעצור את הסרטון ולהעתיק אותם. אז יש לי פה רקע שחור, אני צבעתי את הרקע לפני שהתחלתי לצייר, חיכיתי שיתייבש, ואז בעצם התחלתי את הציור. המכחול שלי הוא רחב, והצבעים שיש לי זה כחולים, קצת צהוב, קצת אדום. ואני מתחילה ככה, לוקחת מהכחול, קצת מהלבן, ועם משחות מכחול רחבות מימין לשמאל, אני ממלאה בעצם את המשטח שיש לי, לא ממלאה את כל המשטח, בערך 2/3 מלמטה, ואז אני מוסיפה קצת לבן, קצת כחול, והנה אני עובדת מהר. הצבעים שלי רטובים כל הזמן, ואני ככה מורחת את הצבע, אחד עם השני, את הלבן עם הכחול, נותנת להם להשתלב ביחד. עכשיו אני משלבת גם את השחור, לוקחת קצת מהשחור ומוסיפה גוונים לציור, איפה שחסר לי. אם אני רוצה ליישר את הקו למעלה למשל, אז אני משתמשת בשחור שהוא בעצם צבע הרקע שלי, וקצת משלבת אותו גם בתוך הגוונים של הים. אז הנה פה אני גם משלבת אותו, קצת מכניסה גוונים בצורה אלכסונית. אני משחקת עם המים, משחקת עם הצבע, ומכיוון שהצבע רטוב, אז הוא משתלב לי אחד בשני. ואז הנה פה הרבבתי שחור עם כחול, ואני מוסיפה את הצבע במשחות מכחול קצרות, שכדי ליצור לי גלים קטנים כאלה בים. קצת מערבל, קצת לבן, וגם כן מוסיפה, גם כן באלכסון, את הגוונים מעל הגל שהם בדרך כלל בהירים יותר. למי שלא מכיר, אני ורד, וחוץ מהחשבון הזה שהוא בעברית, יש לי גם חשבון גדול באנגלית, עם אותו שם, קוראים לו Easy Painting ורד, ויש שם כמה מאות סרטונים, בכולם אני מראה איך לצייר, ואני אשמח אם תציצו, תסתכלו עליו, אני בטוחה שתמצאו בו ערך. אז הנה פה אני מוסיפה מספר גלים לרוחב, כשהם בעצם בהירים, אבל זה לא לבן, זה לבן מעורבב עם כחול כמובן, כי זה אין פה לבן ממש. את הלבן הנקי יותר אני אוסיף בהמשך, והנה אני מוסיפה פה מספר משחות מכחול קצרות לגלים. וגם פה בחלק התחתון של הציור אני ממשיכה להוסיף כתמים בהירים, כדי לתת את ההבדל בין הגלים שנשברים אחד בתוך השני, שיהיה קצת הבדל, שזה לא יהיה שטוח מדי, אלא קצת יהיה יותר תלת ממד. אז אני מוסיפה גם קצת קצף לגלים. פה אני עברתי למכחול קטן יותר, מכחול שקוראים לו פילברט, שהוא רחב ועגול בקצה, ואני מוסיפה גם פה את הקצף לגלים ממש בצורה, אני מרחפת ממש מעל הציור, אני כמעט ולא נוגעת בציור, רק מוסיפה כל פעם כתמים קטנים של צבע בעיר, כדי לסמן, בעצם לצייר את הקצף של הגלים, וכמו שהזכרתי מקודם, זה לא לבן נטו, זה לבן מעורבב עם קצת כחול, כי זה קודם כל הגוון הראשון, מעל זה אני אוסיף בהמשך עוד גוון עוד יותר בהיר. אבל זה כרגע החלק הרקע של הגלים שלנו בעצם. אתם רואים, אני מוסיפה עוד שכבה ועוד שכבה, כל פעם ממש בעדינות וממש די באוויר.
לא נותנת לרקע להיעלם לגמרי, אני משאירה אותו כמובן, שנראה אותו. אז הנה פה אני ממשיכה גם כן בחלק העליון של הים, ומתחילה ליצור את ההשתקפות של הירח, שהיא נמצאת ממש במרכז הציור. אז הנה פה אני עם לבן יותר בהיר, זאת אומרת פחות כחול יותר לבן, וממשיכה ליצור את ההשתקפות של הירח ממש בעדינות, וכתמי צבע לבנים, קטנים, לא גדולים מדי. וכמו שאמרתי קודם, שימי לב לא לכסות לגמרי את הרקע. אני רוצה שאני אראה אותו עדיין. הלבנים הם רק מעל. אז הנה פה אני מוסיפה עוד גל, מעבירה אותו את החלק העליון שלו. אז פה אני לוקחת לי כוס רגילה של איקאה, שיש לי בבית. אתם יכולים לקחת כל כוס שיש לכם, כוס חד פעמית או קערה, או משהו שיתאים לכם לציור מבחינת הגודל. ואני עוברת על הפייה של הכוס צבע לבן. שימו אתם יותר צבע, אני שמתי מעט מדי צבע, אז לא כל כך ראו את העיגול, אבל ככה אני מניחה את זה על המשטח, ואז יוצא לי עיגול עגול ומדויק, ואני מתחילה למלא אותו בצבע לבן, וגם כן עם מעט שחור ומעט כחול בפנים. ואם אתם רוצים לתקן גם את העיגול, אתם יכולים לקחת כמובן מכחול דק ולתקן את החלק החיצוני של העיגול. ואז הנה יש לנו כבר ציור מתחיל לקבל צורה. ועכשיו אני רוצה ליצור קצת צבע צהוב, ויש לי פה את המגנטה שלי, את האדום יחד עם הצהוב. וגם פה אני עוברת בצורה ממש שאני מרחפת מעל הציור ומוסיפה קצת צהובים לציור. שימו לב שהצהוב הוא שקוף, אז זה הופך לירקרק בעצם, הצבע שמשתקף מלמטה. גם אם הצבע שלכם יהיה רטוב, אז הוא יהפוך כמובן לירוק. אז הנה ככה זה נראה. מוסיפה ממש בצורה מרחפת, הצבע הוא די דליל, ככה שרואים את הצבע שמשתקף מתחת. עכשיו אני עוברת עם צבע לבן נטו, ואני רוצה בעצם להעביר את ההשתקפות של הירח על המים, ופה אני עושה את זה ממש עם לבן נקי, וממש שמה לב כמובן שהצבע מלמטה לא יהיה רטוב, כדי שלא יתערבב לי, ואני מוסיפה את ההשתקפות של הירח על המים, כשבין ההשתקפות יש פסים, זאת אומרת זה לא ממש קו אחד אנכי שיורד למטה, אלא בין לבין יש לי גם גלים קטנים. זה מה שאני עושה עכשיו, אתם יכולים לראות את זה.
אז פה אני מוסיפה את הגלים האחרונים עם לבן נטו, גם עוברת קצת על הירח, מוסיפה את הכתמים האחרונים כדי לתת קצת יותר אור לירח. עכשיו אני מוסיפה את הגוונים האחרונים, מתקנת מה שלא נראה לי, אולי קצת כחול, אולי קצת שחור, מוסיפה קצת לבן, איפה שנראה לי שחסר. ותכף אני מסיים את הציור הזה גם, הוא כבר נראה טוב, קצת עוברת על הגלים. זהו, הציור שלי כבר כמעט מוכן, חוץ מהתיקונים האחרונים, אני עכשיו מוסיפה אותם, מסתכלת על הציור, נהנית ממנו. תודה רבה שהייתם פה, תודה רבה שצפיתם, ביי ביי.